לנשים פשוט אין את זה. בנות חזקות זה מגיע. נשים לא יודעות לנהוג. אז להטיס מטוס? עזבי, את לא יכולה. אין לך סיכוי. נשים לא יכולה. זה יעכב אותך. תשאירי את זה לגברים. אז אומרים. טוב, איך נסבר את הסיפור הזה? חיל האוויר על עמוד הפייסבוק שלו סרטון תעמולה בעד גיוס בנות שיורד גם, שם חיילות שיורדות גם על הרב קרים, על התת אלוף בצבא. דובר צה"ל אמר, הסדר מדובר, הוכן על ידי אנשי המדיה של ביטון חיל האוויר, ואינו תוצר רשמי של יחידת דובר צה"ל. אחר כך התברר שזה כן קיבל אישור, אז אני כאילו, אני לא מוכן לריב עם דובר צה"ל. מכסת ריבה עם דובר צה"ל. כאילו, לא, לפעמים אני אחזור, אבל על הדבר הזה באמת, שאלה, מה זה? זה באמת... אתה רוצה שאני אעשה את זה בשבילך? כן, תריבי, את בנשארת שם. כן, לחיילים אסור לעסוק בפעילות פוליטית כל עוד הם במדים. יש אישור לחיילים על אזרחי להשתתף בהפגנה כזו או אחרת. העניין הזה הוא עניין פוליטי, גם יש מדיניות צבאית בקשר לדברים, אלא הצבא לא צריך לשכנע אף אחד בגיוס בנות לתפקיד כזה או אחר, ובטח לא להציג את זה בתור משהו מטריס. רובנו מכירים נשים, אני שירתתי בצבא, הבת שלי משרתת בצבא, הבנות של כל החברים שלי משרתים בצבא. נכון, שרתו. הכל בסדר, לא צריך לעשות, אם רוצים לעשות פרסומת, יש לנו תפקידים נהדרים לבנות בחיל האוויר, נהדר. אגב, צה"ל עושה את זה לקראת כל מחזור גיוס, כל החילות מפרסמים את עצמם. זאת אומרת, אל תדחפו אצבע. אני אומרת, אל תדחפו אצבע, אתם רוצים לקרוא לבנות לכל מיני תפקידים נחשקים בחיל האוויר, סבבה, בכיף, תעשו את זה, אבל אתם לא צריכים להשתתף בזה בתור רב. אופנהיימר, רגע, כן, דרור פתח, אז טוב, מה עם כל הרבנים? כאילו, הכל הפוך, הרבנים הם מזלזלים כאילו בנשים. הם לא מזלזלים. גם על התלמידים שלהם. מדובר על הרב צבאי. אבל הסלט הוא קיים, זה לא אני עשיתי אותו. בוא נאפשר לו לסיים. הסלט הוא גם מרבנים צבאיים, גם רבנים של מכינות צבאיות. הסלט הוא כולם. אבל הסלט הם באים ואומרים, אבל שוב. דרור, זה לא מזלזול, זה מלהסתכל על ראייה שונה של מה זה תפקידי גברים ונשים. זלזול זה לא. אני גם, אני חולק עליהם. הצבא הוא מעודד, נכון, נשים שהתגייסו וזה. אז הסרטון הזה זה היה במקום. פורר, הוא לא יכול לרדת על רב צבאי. אם אתה לא מכבד את הרב, תכבד לפחות את הדרגה שלו. תכבד את החיילת. תכבד את הדרגה. לא, הרב הצבאי לא ירד עם שום חיילת. הרב הצבאי לא ירד עם שום חיילת. אגב, אם חנמל דיין כמעט נכנס לכלא בגלל שהוא לא לחץ יד. זה שהוא לחץ יד הרמטכ"ל. אבל פה חיילת יורדת על תת-אלוף בצבא. עכשיו, את יכולה לא להסכים, הוא תת-אלוף עדיין, בקבע. בעולם אוטופי אתם צודקים. וצהל, הסרטון הזה סרטון מצוין, היה צריך להפיק אותו שדולת אנשים, ולא מישהו בתוך צהל. זה נכון. אז זהו. אבל אנחנו לא בעולם אוטופי, ואני אגיד לכם עוד משהו. גם מורל החיילים והחיילות בצהל הוא דבר חשוב. לכן זה מותר. וכאשר, אני לא... לכן מותר לרדת את תת-אלוף. שזה הוריד, ואני אומר, אמרתי, בעולם, זה לא צריך להיות. הסרטון ירד, אנחנו בשלב הטיעונים לעונש. אני לא דיברתי. מורל החיילות גם הוא חשוב. שימון לא דיבר. פויר יקרי. יש הבדל בין הרבנים, שכמו שאירית אמרה, אנחנו מביעים עמדה ערכית, זה לא כדי לרדת על נשים. אשתי, אני רוצה להגיד גילוי נאות, היא ראש מכינה קדם צבאית לנשים. בסדר? סבבה, הכל טוב. יש רבנים שרבים איתם... אתה נותן לסיקור הוגן? שנייה, אני נותן לסיקור הכי הוגן שיש. עכשיו, יש רבנים... זה ניגוד עניינים. יש רבנים מחוץ לצבא פויר, שרבים עם הצבא זה דבר אחד. רב צבאי, תת אלוף, אני אגיד לכם, לא צריך לעשות את זה, וקשה לכם לומר את זה, ואתה יודע למה עשו את זה? כי הרמטכ"ל והפיקוד העליון מזלזלים ברב הראשי. אתה חושב שהם ידעו מזה? הם... זה רוח המפקד. אתה חושב שהמפקד ידע מזה? לא, אבל זה רוח המפקד. ומה הנקודה? אבל הם לא אמרו זה בגלל שהם...